הרחקנו דוד לברוח מאב, מתעמר ורודף וממטיר זלפות, בוכה, צועק, כועס, על שלושת החצופים. זו הדרך ואחרת איננה, נלך בשביליה, ונראה את יופיה. ושלושת החצופים, עיקשים ונחושים, יורדים הנגבה לטיול בשדות אדומים. הולכים בה עד תום, ונעים יחדיו בין כלניות הדם ופרחי השני, לגלות מחדש עוצמה המסתרעת אל המרחק. זו הדרך האחרונה, ובה ילכו שלושתם.